אנחנו חוזרים לרגע שבו שחר מאיים על טל ולוקח ממנה את העיפרון. אני שואלת את שחר איך הוא תופס את עצמו. הוא אומר, אני חזק, אני כל יכול. אני מבקשת משחר שיחליף מקום עם טל. אני שואלת אותו בתוך הסיטואציה הזאת, בתוך המקום הזה, מה הוא מרגיש. הוא אומר שהוא מרגיש חלש, פגיע, מפוחד. אני שואלת את שחר מה לדעתו יכול להיות פתרון אידיאלי במערכת יחסים זו. שחר בונה סצנה שבה הוא מכניס את טל לחבורה. שחר מגלה את האמפתיה שבתוכו. טל ושחר הם שני ילדים שעברו תהליך של שינוי בעזרת הפסיכודרמה. טל מרגישה היום הרבה יותר נוח עם עצמה, ושחר הפנים שכוחניות לא תעשה אותו למאושר יותר. חילוף התפקידים אפשר להם להרגיש גם את האחר וגם את עצמם.